אנחנו מארחים כאן היום כ-50 נציגים מכל העולם שבאים ללמוד מהניסיון הישראלי איך להיערך טוב יותר לנושא החירום בתחום המים. הבאה של מומחים מכל העולם שעוסקים בתחומי המים, בדגש של חירום וביטחון. אנחנו פה מנסים להרוויח שני דברים. אחד, לייצג את התעשייה הישראלית בתחומי המומחיות שלנו, שהם גם מים וגם חירום. בשני הדברים האלה יש לנו הישגים מרשימים. הדבר השני הוא גם לייצר קצת דיפלומטיה ויחסים טובים בין מדינות סביב נושא המים ונושא הביטחון.